יוני 2014, סוואנה ריץ', פרויקט בבנייה, ריץ' מאונט, נראה את הבתים, שתי קומות, שכונה מעולה. בואו נתקדם. התרשם מהשכונה, תפוסה מלאה, אין פה שלטים לא למכירה או לא להשכרה, שכנים, זהו, שיהיה לכולם בהצלחה. ב-19.9, סוואנה ריץ', נכנסים לפרויקט שלנו. איזה אזור יפה, פסטורלי, יום שמשי, קיצי, ביום ראשון, כמו שבת אצלנו, אנשים דרכים. שימו לב, אין שלטים כל כך למחירה או להשכרה, אנשים קופץ לעין, הכל מאוכלס. הנה שלט אחד. ארבעים מגרשים בפרויקט בסוואנה ריץ', שכונת קוטג' עם טורים. מאוד נפוץ הנושא של קוטג' עם טורים פה באלבמה, הם מאוד אוהבים את זה. כבר מגיעים לבתים הראשונים שלנו בבנייה, סך הכל 40 יחידות, כרגע 8 בבנייה. אנחנו עובדים על מספר היתרי בנייה נוספים כדי להאיץ את הקצב של הבנייה. כבר נראה את היחידות מצד שמאל. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו שדרגנו את המודלים של השכונה. אם שמתם לב, כל השכונה בעצם, הטאונוסים הם קומה אחת, וכאן אנחנו בונים טאונוסים של שתי קומות. זה גם אמור לתת איזשהו עלייה במחיר. מעבר לזה, מה שהשותפה שלנו פה, מיסטי, אמרה על השכונה הזאת, זה שגם יש בתים למכירה ולהשכרה בשכונה, אנשים מאוד ירצו לגור בסוף השכונה, בסוף הרחוב, בבתים החדשים. ולכן, זה ייתן לנו בעצם איזשהו סוג של יתרון נוסף על פי השכונה. ריג'מונט דרייב,
אנחנו תכף נעשה סרטון נוסף בתוך הבתים, בתוך היחידות. נעשה סרטון הבתים בארבע היחידות הראשונות. זהו, שיהיה לכולם המון בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. טוב, מיכאי, תמשיך. אני מקווה שלא יראו את כל כך הרבה שלך. 2014, סבנה ריץ' פרוג'קט, הפרויקט בסבנה ריץ' ברחוב ריג'מונד. נמצא איתי עמיחי דזמן, היי עמיחי. שלום רב לכל המשקיעים של סופוויצ'ר, שלום רב למשקיעים של סבנה ריץ'. גם אני באופן אישי מושקע בפרויקט הזה. אנחנו רוצים לתת לכם איזשהו עדכון מהשטח. יש לנו פה בעצם ארבע יחידות שנמצאות כבר בשלבי סיום של צבע, ואם אתה יכול לצלם שם, יש לנו ארבע יחידות נוספות ששם הסתיימה עבודת האינסטלציה והחשמל ומחכה להתקנת הקירות. אנחנו רוצים להיכנס לאחת היחידות, להראות לכם את המצב. הצפי לארבע היחידות הראשונות הוא בסוף חודש עשירי לסיום גמר מלא וקבלת טופס 4. לארבע היחידות הנוספות סוף חודש נובמבר, כאשר אנחנו בימים אלה כבר עובדים על ארבעה היתרי בנייה, אתרה או שישה היתרי בנייה נוספים, להתחיל בחלק בהמשך שמה כדי להאיץ את הפרויקט. עמיחי, בבקשה. עוד כמה דברים, בוא איתי בבקשה ומתקדם, נכנס לתוך היחידה. עוד כמה דברים מיוחדים בפרויקט הזה זה, א', אנחנו נמצאים בסוף של הפרויקט. אם אנחנו נכנסנו בהתחלה ויש לנו פה בערך 150 בתים בתחילת השכונה, מה שטוב בפרויקט זה שזה בעצם נמצא בסוף השכונה, ואנשים רוצים לעבור לגור גם בבתים חדשים, גם בנוסף אנחנו בונים מודלים כאן שהם שתי קומות ולא קומה אחת כמו לכל השכונה, למרות את עוד איזשהו added value למחיר. בואו נמשיך. אז פה בעצם אנחנו רואים שההתקדמות היא מאוד יפה, יש בעצם כבר בריקס מקדימה, הרדי בצדדים, מיפוי של הרדי, בריקס, חלונות, דיגוג כפול. בואו ניכנס. יש איזושהי מרפסת קצרה קטנה שנכנסים עם יורד גשם, אז יש חלק שהוא מקורה, לא נרטבים. זה החלל המרכזי, זה ממש לפני עבודות צבע, קירות גבס, כל הנקודות חשמל כבר מוכנות, תאורה, חורי גרור. כאן אנחנו נמצאים בחלק המרכזי, בעצם החלל המרכזי של הבית. פה יהיה מטבח, באזור הזה, להכנה למכונת כביסה. בוא נתקדם. חדר נוסף. זה בעצם הנוף שניתן לראות מהחדר שינה. ונעלה לקומה השנייה. זה בית שבערך כחודש, חודש וחצי לפני סיום נשארה צביעה, רצפות וגמר. עלינו לקומה השנייה, כאן יהיה איזשהו דלפק. יש לנו פה בעצם עוד שני חדרים, חדר אחד, ארון אחסון, יש כאן בעצם אמבטיה מותקנת ויהיה פה שירותים, אמבטיה ושירותים בקומה השנייה של הבית. ויש לנו כאן חדר נוסף עם ארון אחסון. יכול להראות לנו את הנוף, הרבה ירוק. לסיכום, כמה מילים אחרונות. פרויקט מצוין, זה עוד אחד מהפרויקטים שלנו. אנחנו פה נותנים, המיקום של הפרויקט הוא מעולה, נמצא בעיר הובר, פריים לוקיישן,
רציתי להודות לכולם על הסיור הקצר, בהצלחה. עמיחי סייפיוטשר. שלום, משקיעים יקרים, סייפיוטשר, גיל טוריאל, יובל שוורצמן, סבנה ריץ' פרוג'קט בעיר הובר. עברנו כרגע על פני מספר השכונות, מאוד מאוד יפה ומפואר פה. הנה הפרויקט, אנחנו נכנסים עכשיו לתוך השכונה. נמצא פה עמיחי דזמן. שלום רב לכל המשקיעים. בואו ניכנס פנימה. אפשר להתרשם מהבתים, שימו לב. אפשר להיות שהבתים זה בעצם בתים של קומה אחת. אנחנו עוד מעט נמשיך ישר לכיוון המגרשים שרכשנו. אנחנו רוצים לבנות שני קומות, ייתן לנו ערך מוסף גם במחיר, גם באקוויטי כמובן, גם בתשואה השוטפת, בסחירות. ייתן לנו עוד איזשהו ערך מוסף בהכנסה החודשית. אפשר לראות כרגע את הבתים. אנחנו נתקדם בבקשה. שכונה חדשה לחלוטין. שימו לב לבתים, שימו לב לרכבים. רכבים חדשים, אוכלוסייה עמידה. את הרמת גימור של הבתים, חיפוי של גריף, בתים יחסית חדשים, כולם יבנו סדר גודל של 2007. שווי ממוצע של הבתים פה בנה פה ב-130 ל-160, 170 אלף דולר. משתנה בהתאם למספר החדרים, גודל, שנת בנייה וכדומה. אנחנו תכף נעשה איזשהו סרטון נוסף, ואנחנו נוסעים לאורך השכונה, נראה לכם את הבתים, מאוד יפה פה, בקיץ הכל מלבלב, פורח, פשוט מרשים. סרט מספר 1, הפרויקט לסבנה ריץ', אנחנו נמשיך לתעד. גם כשנבנה נתעד, וגם כשנסיים את הבנייה ונמכור נתעד, יהיה מעניין. גיל טוריאל, מיכאי דזמן, תודה רבה יובל. תודה. זה פיוטשר. סבנה ריג', פברואר 2014, כאן גיל טוריאל, יובל שוורצמן ומיכאי דזמן איתי. אנחנו נכנסים כרגע לתוך הפרויקט בתים חדשים, אפשר להתרשם מהרכבים, מהבתים, אוכלוסייה עמידה, אין וייקנסי כמובן. אני לא רואה פה שלטים למכירה, לא רואה בכלל, גם לא להשכרה. אפשר לראות את הבתים, יובל נמחות את סיבוב קטן עם המצלמה, צד שני. יש כאן כמות גדולה מאוד, גדולה ויפה מאוד של בתים. מה שניתן לראות, מאוכלסת לגמרי. מרחבים. שכונה יפה. אנחנו נוסעים כרגע לכיוון 40 המגרשים שרכשנו, ואנחנו בעצם מתכוונים לבנות ולמכור חלק קטן מאוד להשכיר. הרוב כמובן ימכר בשוק המקומי. סייפ פיוטשר מאפשרת ללקוחות שלנו ליהנות מהיזמות שלנו, כאשר כל המגרשים נרכשו מההון העצמי שלנו, שלי, של יוסי, של אמיר, ובעצם אנחנו לאחר מכן מאפשרים למשקיעים ליהנות מזה. כמובן הכל בשקיפות מלאה לגבי עלויות המגרשים, עלויות הבנייה. סייפ פיוטשר דוגלת בשקיפות, הגינות ויושר. זו הדרך להצליח, וכך אנחנו נוהגים. אנחנו מתקדמים לכיוון 40 יחידות המגרשים שרכשנו. המיקום של הפרויקט הוא מיקום פנטסטי, כ-1.2 מייל מהריבר צ'ייס גלריה, אחד מהמרכזי קניות הכי גדולים בדרום ארצות הברית. פריים לוקיישן, בעיר הובר, אחת הערים העשירות באלבמה. שימו לב ליחידות הטאונהאוס מצד שמאל, אפשר להתרשם ולראות, אנחנו נבנה בתים דומים, שתי קומות, אנחנו משדרגים את המודל שלנו על מנת שייתן לנו איזשהו באמפ במחיר, וכמובן מעבר לעליית ערך גם תשואה שוטפת גבוהה ככל שניתן על ההון העצמי. אפשר לראות שבנסיעה של כמה דקות ראינו פה סך הכל בית אחד למחירה, הנה אולי בית מספר 2. אין פה כמעט שלטים של בתים למכירה, אין בתים להשכרה, אין פה גם קרקעות. אנחנו הולכים סך הכל להשלים את המתווה הקיים בשכונה. יש פה את כל התשתיות. 600 feet. Turn right onto Ridgemont Circle. אנחנו כבר מגיעים למתחם עצמו. לא, בסדר, לא עובר. חי, אתה יכול להעיץ טיפה, אני אקח ימינה לתוך המדרשים. יש לנו מגרשים פה בצד שמאל. כן, גם פה יש לנו מגרשים בצד שמאל. יש לנו ג'יפ. אפשר לראות שהמגרשים פה. פה יש לנו מספר מגרשים כמובן. ויובל, אם תוכל לצייר צד ימין, ריג'מונט דרייב, את השלט, את השלט. לוקחים ימינה.
חברים מגיעים לפרויקט, בתים חדשים, מאוד מרשים, לאסוף מספר תמונות, הנה המגרשים שלנו. אבל אתה יכול לעצור רגע, מיכאי, תעצור. רגע, אני עושה מהסרטון, הגענו לעבר, בואו נעשה רגע. גיל, לאיזה סוגי משקיעים השקעה כזאת טובה? למי זה מתאים? בעיקרון, מה שאנחנו הולכים לעשות פה בעצם זה לבנות את הבתים ולמכור אותם בשוק המקומי. כן. אשר המטרה בעצם לבנות בזול, למכור ביותר ולהרוויח בעצם כסף פר מחירה. חלק מהקרקעות מצוידים להשקעה, לטווח ארוך יותר, להשכרה. חלק קטן מהם כסדר גודל של 20-25% מהקרקעות יהיו פה להשכרה. והרוב יהיו לפליפים, לאקזיטים. אפשר לראות את רשם הבתים, בתים חדשים לחלוטין. אלו הקרקעות, הקרקעות כבר עם תשתיות, אתם רואים את בעצם כבר אפשר לראות פה את התשתיות, הכל מוכן, אם זה ביוב, גז וכדומה, הכל מוכן, תשתיות מוכנות. אנחנו כרגע עובדים על היתרי הבנייה. כן. אתמול הייתה לי פגישה מאוד ארוכה עם השותף שלי מייק, מיסטי, במשרדים, הגשנו כבר את הבקשות להיתרי הבנייה, אמור להגיע תוך חודש מקסימום, כך שעבודות החפירה יתחילו בקרוב, וברגע שהגיעו היתרי הבנייה יתחילו עבודות הבנייה. אנחנו נתחיל פה לקנות ביחידות של 8 יחידות, כלומר זה בא 4 יחידות ועוד מתחם של 4 יחידות, נראה כי טוב, נחפיץ את זה ב-16 יחידות. כן. צפי הפרויקט הוא כשנתיים, שנתיים וחצי. כמובן שאם נראה שיש כסף מחירות גבוה יותר, אז אנחנו נעיץ את זה ונגמור את זה בתקופה קצרה יותר. לא ספק, הזדמנות פז. שוב, העובדה כי אנחנו מעזים, רוכשים קרקעות מתחת למחיר השוק. צריך כסף, צריך תעוזה, וצריך לצאת מאזור הנוחות שלך.